כן, את כל זה עם הראש. אחרי זה נקרא חוזר לכפר חב"ד. ונעשה שבת. יודי, בוא נקרא, מה אתה עובד שם, מה? יודי, שמענו. כן, הנה, זה אישה. ברוך אתה ה' אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. וזה שלחתי לו אתמול ברכה בשבילכם. אין לי פה את המשקפיים, אז אני מבקש אולי שאתם תקראו את זה. מה שביקשתי ברכה מהרבי מלובביץ' אתמול בשבילכם. מחר בעזרת השם יתקיים מסיבת ארוחת מצווה לחגוג הולדתה של הבת מיה, בת מרים ודודי במשפחת בן זקן. הנ"ל יתקיים בראשון לציון. בשם ההורים, אינני מבקש ברכתו הקדושה שהילדה תגדל תורה, חופה ומעשים טובים, שיהי להוריה הרבה נחת ממנה, והכל מתוך רחבות ובריאות איתנה. אז יש כזה דבר שהרבי שלנו ביקש שכל תינוק או תינוקת שנולד לקנות לה אות בספר תורה. כותבים ספרי תורה בכל העולם. אתמול אני קניתי למיה עוד בספר תורה, שפה בארץ ישראל כותבים ספר תורה. שילמתי כסף, וזה תעודה. בוא אתה תקרא את התעודה. וזאת לתעודה כי עבור מיה בת מרים ודודי בן זקן נרכשו בספר תורה האות ב' בספר שמות, בסוגריים ב' ה', האות ת' בספר שמות, בסוגריים ב' ה', לזכות הולדת הבת ולהוריה היקרים ולשם קיום מצוות, כתיבת אות בספר תורה. עכשיו, זה ספר שאני כתבתי אותו, זה ספר שני מלאכים, זה ספר שמדברים פה משהו מאוד יפה, יש פה הקדשה, אבל לא אני רוצה לתת לדודי את הספר הזה לבד. יש לי שני חברים שרוצים לתת לדודי ומרים את הספר הזה. אני אגיד לכם את האמת, נכון זה מעניין, אבל מי שרוצה להזמין אותי להיות רב, אני לא בא. יש תנאי אחד שאני אבוא לעשות לכם שמח באירוע שלך. אתה צריך להלביש פיג'מות ולהתגלגל איתי על המזרון. בשביל זה אני אבוא. הנה, יש פה ספר, כתבתי שלכל אחד מאיתנו יש מלך הרע ויש מלך הטוב בתוך הלב. אני רק רוצה להגיד לכם שהיה שיח שבאתי לפה לכפר חב"ד. הוא אמר לי, פיש, אתה אל תביא אותנו, אתה תיראה כמו ליצן. הוא אמר לי, פיש, זה לא ליצן, זה עם חכם שם, הם מבינים שזה ספר חשוב וחכם. והוא אמר לי, פיש, אתה בן 60, אתה עושה שטויות, אתה שובר פלוקים, במקום להיות מכובד אתה עושה שטויות. והוא אמר לי, אז מה זה שטויות? כל העולם שטויות, אז מה גדלת על שטויות? אתה תשבור פלוקים ואתה תביא אותנו. ואני בסוף הבאתי אותם, ודודי יקרא את הברכה שלי, ואחרי זה ישבור לכם, ו-I love you.
לכבוד מרים ודודי. שיחיו. קבלו את ספרי שני מלאכים ושתזכו לגדל את הנסיכה הקטנה מיה לתורה חופה ומעשים טובים. להיות מלכה לתפארת. ולא יזיק גם אלופת ג'ו-ג'יצו. בברכה, פיש. תזכו לגדל אותה, את הנסיכה הקטנה, ליה, לתורה חופה, אמרו לו להיות מלכה לתפארת. ולא יזיק אם היא תהיה אלופת ג'ו-ג'יצו. מה זה, ברכה יפה? מרים, שמחה גדולה, תגדלו אותה בשמחה, באהבה, תכבדו אחד את השני, תכבדו אחד את השני, תמשיכו. מרים, תמשיכו לכבד אותך ואתה תמשיך לכבד אותה, תגדלו אותה בנחת, זהו.